אולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, מהו הקו המנחה כדי למצוא תשובות לשאלות? מה זאת אומרת? לכל דבר בעולם יש שיטה. והשאלה שנשאלתי זה בעצם מה השיטה למצוא תשובות לשאלות. ולפני שניתן את השיטה איך למצוא תשובות לשאלות, נסביר שלפעמים יותר טוב לא למצוא תשובות לשאלות. מה זאת אומרת יותר טוב לא למצוא תשובות לשאלות? לפעמים זה טוב שיש שאלות. למה זה טוב שיש שאלות? כי אם יהיה לך תשובות לכל השאלות, החיים ישעממו. אם בן אדם ידע את התשובות לכל השאלות, הוא לא יוכל לחוות שום התחדשות. כי אם אתה כבר יודע את הכל, כבר אי אפשר לחדש לך שום דבר. והרבה פעמים בן אדם אומר, וואלה, מעדיף לא לדעת את זה, ככה יש משהו יותר מעניין שאפשר לא לדעת אותו. החיים יותר מעניינים כשיש שאלות. אבל זה, עכשיו אני אוסיף ויגיד שהדבר הזה נכון, בן אדם מוכן לא לדעת תשובות לכל השאלות, רק אחרי שהוא ידע את התשובות לכל השאלות. זאת אומרת, רק אחרי שתבין את המהות הפנימית של המציאות, ואחרי שאדם מבין למה הכל טוב והכל אחד, עכשיו הוא אומר, עזוב, לא בא לי לדעת תשובות לכל השאלות. ככה חיים הרבה יותר מעניינים. אבל עכשיו השאלה נשאלת היא, זה איך האדם יכול להגיע למצב שבו הוא כן ימצא תשובות לכל שאלה ושאלה בעולם, לכל שאלה תשובה. איך בן אדם יכול למצוא תשובה לכל שאלה? או מהו הנוסחה המדויקת כדי למצוא תשובות לכל השאלות? והתשובה היא די פשוטה. הדרך למצוא תשובות לכל השאלות היא על ידי הבנת הגורמים שעליהם מבוססת השאלה. מה זאת אומרת? כל שאלה ושאלה בעולם היא מבוססת על הנחות יסוד כלשהן. לדוגמה, בן אדם שואל האם כדור הארץ עגול או שטוח. עכשיו יש פה הנחות יסוד. הנחת יסוד ראשונה שיש כדור הארץ. הנחת יסוד שנייה שיש דבר כזה עיגול. הנחת יסוד שלישית שיש דבר כזה שטוח. הנחת יסוד רביעית שכדור הארץ יש לו צורה שהיא או שטוחה או ישרה. הנחת יסוד נוספת שלא יכול להיות שהוא גם שטוח וגם עגול. כי אם לדוגמה הוא גם, יכול להיות גם שטוח וגם עגול. ואם שטוח ועגול זה של... לא יצויר נניח ששטוח ועגול זה אותו דבר. ישר ועיגול זה אותו דבר. אז אי אפשר לשאול האם כדור הארץ עגול או שטוח. זאת אומרת, בן אדם לדוגמה מניח שיש הבדל בין עיגול לשטוח, ואז הוא שואל האם כדור הארץ עגול או שטוח. מה אני בעצם בא לומר? כל שאלה ושאלה בעולם היא מבוססת על הנחות יסוד. בן אדם נגיד שואל, מה יקרה מחר? מחר ירד גשם? כן או לא? זאת אומרת, שהוא מניח שיש דבר כזה גשם, הוא מניח שיש דבר כזה מחר, והוא מניח לדוגמה נגיד שהוא יהיה קיים מחר, ואז הוא שואל, מה יקרה מחר? האם אני מחר ירטב בגשם? כן או לא? מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שכל שאלה ושאלה בעולם מבוססת על הנחות יסוד. ומי שרוצה, עוד פעם, לא בטוח שאדם יצליח למצוא תשובות לכל השאלות, אבל הנוסחה המדויקת, כי לא תמיד יש לאדם את כל המידע על הדברים החיצוניים, בדברים הפנימיים יש את כל המידע, ותכף נסביר, אבל הנוסחה המדויקת למצוא תשובות לכל השאלות זה על ידי שהאדם מנסה להבין את הנחות היסוד של השאלה. בן אדם צריך לקחת כל שאלה ושאלה בעולם ולנסות לשאול את עצמו מהן הנחות היסוד של השאלה, מהם אותם דברים שאלמלא הם לא הייתה שאלה. בן אדם צריך לקחת את השאלה. שאלה אפשרית רק כאשר יש כמה אפשרויות. אי אפשר לשאול שום שאלה בעולם בלי שיהיו כמה אפשרויות. אם יש רק אפשרות אחת, אי אפשר לשאול שאלה, כי יש רק אפשרות אחת, מה השאלה? זאת אומרת שכל שאלה בעולם, מכל סוג שהוא, היא תמיד יוצאת בנקודת הנחה שיש כמה אפשרויות שונות, שיש אפשרות כזאת ויש אפשרות כזאת. ומה שאדם בעצם צריך לעשות זה לחקור את המהות את המהות של הדברים שעליהם מבוססת השאלה. לדוגמה, ניקח לדוגמה את השאלה של האם מחר ירד גשם כן או לא. אז בן אדם צריך לנסות להבין, אוקיי, השאלה האם מחר ירד גשם כן או לא מבוססת על כך שיש מחר ועל כך שיש גשם ועל כך שיש אין גשם. דיינו שמיים יפים. הבן אדם שואל אם מחר יהיה גשם או אין גשם. הבן אדם מה צריך לעשות? לשאול את עצמו, אוקיי, בוא ננסה להבין מה זה גשם, בוא ננסה להבין מה זה נקרא אין גשם, בוא ננסה להבין מה זה מחר, ובוא ננסה לחשוב האם המחר הזה, אחרי שאם בן אדם יצליח להבין מה זה נקרא גשם, מה גורם לגשם, מה אחראי לגשם, מה יוצר גשם, ינסה להבין מה המהות, מה המאפיינים, בן אדם ינסה להשיג את סך כל הידע האפשרי על הגורמים שעליהם מבוססת השאלה. בן אדם ידע את כל הידע האפשרי על מה זה גשם, וידע את כל הידע האפשרי על מה זה היעדר גשם, וידע את כל הידע האפשרי על מחר, ממילא הוא ידע אם מחר ירד גשם או לא. לדוגמה נגיד לגבי כדור הארץ. בן אדם נגיד שואל האם כדור הארץ עגול או ישר. אוקיי, אתה צריך לנסות להבין מה המהות של כדור הארץ, מה זה כדור הארץ. תנסה להשיג את סך כל המידע האפשרי על כדור הארץ.
תנסה להשיג את סך כל המידע האפשרי על צורה של כדור ועל צורה של משטח ישר, ועכשיו תשאל את עצמך, ועכשיו במילה אתה תבין האם כדור הארץ הוא עגול או שטוח. עכשיו כאן ברור שכל אחד אומר בצדק, מה זה ברור, מה חידשת? זה ברור שאם נדע את כל מה שאנחנו יכולים לדעת על כדור הארץ, למילה נדע אם הוא עגול או שטוח. ודבר נוסף שצריך לשאול על מה שאני אומר, זה מה, וכי באמת אפשר לדעת את כל המידע הקיים על כדור הארץ? וכי באמת אפשר לדעת האם מחר ירד גשם כן או לא, רק לפי ניתוח מה זה גשם? מי יכול לדעת את הכל על מה זה גשם? וזה בדיוק החלק שעליו התכוונתי שיותר טוב שאין תשובות לכל השאלות. כי אם באמת בן אדם היה יודע את כל המידע על כדור הארץ, החיים שלו כבר לא יהיו מעניינים, כי אולי יכול... אם בן אדם היה יודע תמיד מה יהיה בעוד רגע, החיים שלו כבר לא יהיו מעניינים בכלל. זאת אומרת שזה שאתה לא יודע מה יהיה בעוד רגע זה טוב מאוד. ולכן זה בסדר גמור שאתה לא יודע, ולא על זה אני מדבר. עיקר העניין הוא כאן לגבי הדברים שיאפשרו לך ליהנות מכך שאתה לא יודע. כי איך שהתחלתי את השיחה אמרתי שזה טוב לא לדעת הכל, אבל זה טוב לא לדעת הכל, וזה נחמד שאתה לא יודע הכל רק אחרי שאתה יודע את הכל, רק אחרי שאתה יודע שהכל טוב, שהכל אחד. דיינו, אם בן אדם יבין את המהות של המציאות, יבין את השאלות המהותיות, האם יש תכלית, האם אין תכלית, מה התכלית, האם יש סיבה, האם אין סיבה, האם ככה, האם ככה, רק אם בן אדם יבין את הדברים הבסיסיים, כאילו רק אם הוא יישר קו עם הבסיס של המציאות, רק אז הוא בעצם יוכל ליהנות מזה שהוא לא יודע דברים מסוימים במציאות. ובעצם מה שאני בא לומר, זה שהדרך למצוא תשובות לשאלות המהותיות של המציאות, של נגיד, האם אני רוצה את מה שאני רוצה, האם הרצון שלי הוא בשליטתי כן או לא, האם יש תכלית לחיים שלי כן או לא, האם יש משמעות, האם אין משמעות, האם הדבר הזה הוא טוב, האם הדבר הזה הוא רע, הדרך למצוא תשובות לשאלות האלה היא על ידי שאדם חוקר את הנחות היסוד. ואני אחדד את העניין בצורה מאוד חדה, ואני גם אגיד לאיפה אני מוביל. מי שיקח את כל השאלות בעולם המהותיות, ומצד האמת גם אפשר לקחת את כל השאלות בעולם, אבל בוא נדבר על השאלות המהותיות. אם נדבר על השאלות המהותיות, ואנחנו נפרק על מה הן מבוססות, הן תמיד מבוססות על דואליות, על הפרדה. בן אדם שואל את עצמו, האם יש לי בחירה או אין לי בחירה? זאת אומרת שהוא מניח שיש הבדל בין בחירה לאין בחירה. נגיד בן אדם שואל את עצמו, האם יש תכלית למציאות או אין תכלית למציאות? זאת אומרת שהוא מניח שיש הבדל בין תכלית לאין תכלית, הוא מניח שיש הבדל בין טוב לרע, יש הבדל בין משמעות לאין משמעות. והדבר המרכזי שבו אדם צריך להתמקד זה לנסות להבין האם בכלל יש שאלה. זאת אומרת, כאשר האדם שואל את עצמו האם יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים, משהו בעצם צריך להתמקד. במקום לנסות למצוא מה תכלית החיים, תנסה לשאול את עצמך האם בכלל יש שאלה. מה זאת אומרת האם בכלל יש שאלה? כן, יש שאלה, האם יש תכלית או אין תכלית. תשאל את עצמך האם בכלל יש הבדל בין תכלית לאין תכלית. מה זה תכלית? מה זה אין תכלית? מה זה בחירה? מה זה אין בחירה? האם באמת במהות שלהם יש הבדל? ואם בן אדם יחקור מספיק לעומק, הוא יגלה שבסופו של דבר, התכלית והאין תכלית, הבחירה והאין בחירה, הרצון והאין רצון, הטוב והרע, היש והאין, היש והאין, הדבר וההיעדר שלו, הדבר והיפוכו, שניהם בכלל ישות אחת ממש. וכשאדם מבין את זה, ממילא הוא יראה שאין שום שאלה בכלל. לא שיש תשובה אם יש תכלית או אין תכלית, אין שום שאלה, כי אין הבדל בכלל בין תכלית ללא תכלית. איך זה יכול להיות? כל מה שאדם צריך לעשות זה פשוט להיות אמיתי, לשאול את עצמו מה זה תכלית, מה זה אין תכלית, ולנסות לגלות מה הסיבה שזה תכלית וזה אין תכלית. מה גורם לכך להיות בעל תכלית ומה גורם לכך להיות חסר תכלית? מה גורם לכך להיות מסודר ומה גורם לכך להיות אקראי? מה גורם לדברים האלה? ומי שעשה את זה מספיק טוב, בסופו של דבר הוא יראה שהכל אחד, ואז ממילא לא יהיה לו שום שאלה. וכאשר לא יהיה לאדם שום שאלה בדברים הפנימיים של המציאות, אז ורק אז הוא יוכל ליהנות מכך שאין לו תשובות לכל השאלות ברבדים החיצוניים של המציאות. כי מצד האמת גם בהם התשובה ידועה. האם מחר ירד גשם כן או לא? התשובה יותר פשוטה מה שנדמה. אין הבדל בין ירד גשם כן או לא, כי הכל אחד ממש. השאלה בכלל לא קיימת, אלא מה? שבמציאות שלנו יש נפרדות. אבל רק אחרי שאתה מבין שהכל אחד, רק אז אתה מסוגל ליהנות מהנפרדות ומחוסר הידיעה שיש לך בחיי היום יום. ושיהיה לכולם המשך יום של אין שאלות ואין תשובות, כי הכל אחד ממש. תודה.